היי, היום אני רוצה לדבר איתכם על אורניות. כן, הפטריות אורנים המקסימות האלה שכולנו ליקטנו אולי בילדות. אז בזמן האחרון אני מתקלת בהמון המון מקרים של אנשים שמלקטים משהו שהם בטוחים שהיא אורניה אבל הוא לא אורניה, וכל מיני טעויות שנעשות וכל מיני דברים כאלה. אז אמרתי לעצמי, אני מצלמת לכם סרטון ואנחנו עושים אחד אחד את כל הסימני זיהוי של אורניה, וגם אני אסביר לכם איזה אורניה כדאי לכם לקחת כדי שלא תכאב לכם הבטן, וגם איך לטפל בה ואיך לבשל אותה. אז בואו נתחיל בזיהוי של אורניות. אז כמו שאתם רואים, בזיהוי של פטריה אנחנו צריכים להסתכל עליה מכל הכיוונים, מכל הצדדים, וככה לשים לב לכל הפרטים. הרבה פעמים שולחים לי כאלה תמונות לזיהוי, מצלמים לי את הפטריה רק מלמעלה. וכמו שאתם רואים, אפילו מלמעלה אפשר לראות שכל אחת מהן נראית קצת אחרת, ואין מראה אחד. תמיד צריך להסתכל גם מלמטה, ועכשיו אני אקח פטריה אחת ואנחנו ממש ממש נעבור על כל הסימנים שלה. אז ניקח את הפטריה הזאת ובואו נראה. אז הכובע שלה מלמעלה הוא חום, בתנאי לחות הוא גם קצת דביק, וכשהיא מתייבשת אז הוא בכלל לא דביק, כמו שאפשר לראות. לדוגמה, הפטריה הזאת כבר התייבשה והכובע שלה כבר לא דביק, ויש כאן רק קצת עלים שנדבקו כשהיא הייתה רטובה. קודם כל, אורניות מוצאים תחת אורנים, אבל לדוגמה היום אני הבאתי את האורניות האלה ממקום שהיה בו גם אלונים וגם אורנים. אז מיקס זה בסדר, כי הן צריכות את השורשים של האורנים, והרדיוס של השורש של האורן הוא 10 מטרים, אז מספיק שיש אורן בטווח של 10 מטרים וזה עדיין הולך. אז מלמעלה הכובע הוא חום, ומאוד מאוד חשוב לשים לב עדיין מלמעלה שיש לו קרום, שהקרום ממש, אתם רואים ממש, הוא ממש ממש מתנתק כמו קרום. במקרים של פטריות כמו גושיות, אז הכובע לא יתנתק לכם ככה כמו קרום, אלא יותר עיקרה. וכאן ממש אתם רואים, זה כאילו יש כאן איזה, כאילו ניילון. ומתחת לכובע נחשף בשר צהוב, שלא משנה צבע, לא במגע ולא במגע עם האוויר, כן? הוא נשאר צהוב. הוא לא מכחיל והוא לא מאדים. הרבה פעמים אנשים כותבים לי, ליקטתי אורניות, אבל אז פתאום לפני הסיר הם הכחילו. זה לא אורניות, זה גושיות, וגושית מכחילה. אנחנו לא אוכלים ככה, צריכה כל מיני תהליכי עיבוד שאני מלמדת בסיורים, וצריך לדעת לטפל בה טוב טוב, כי הכחלה זה חומר רעיל. עכשיו בואו נסתכל מתחת לפטריה. אז אחרי שמצאנו פטריה שנמצאת ברדיוס של 10 מטר סביב אורנים, עם חום מלמעלה, עם קרום שמתקלף, אני מסתכלת מלמטה ואני רואה ככה, אני רואה שיש לה ספוג. שוב, היא לא פטריית הספוג היחידה, יש גם גושיות עם ספוג ויש נקבובניות ויש עוד בנות שיש להם ספוג. אז אני רוצה שיהיה פה ספוג שהוא בגוונים של צהוב, אבל תראו, זה ממש לימוני, וזה הופך להיות, ויש גם אורניות ממש מסכנות שאצלהם הספוג הוא כבר חום. אותם אגב אנחנו נרצה להשאיר בשטח, ואני מיד אסביר על זה. כשאני חותכת את הרגל, אפשר לראות אין הכחלה, לצערי שכחתי כאן סכין, אבל אין הכחלה, הכל נשאר צהוב. ועוד דבר שאפשר לראות כאן זה שהספוג גולש אל הרגל. בגושיות הרבה פעמים הוא כזה ככה, נפסק לפני הרגל, ופה באורניה ממש אפשר לראות שהספוג כאילו ממשיך אל תוך הרגל, בלי לעצור. ככה זה נראה כשהוא עוצר. כאן עשיתי ככה, כדי להדגים איך זה נראה בגושיות. אז היא לא מכחילה. הפתיתים האלה הם גם אופייניים, אבל לא חייבים שיהיו. ובעצם, שוב, היא לא מכחילה, היא לא משנה גוון, יש לה ספוג שגם הוא לא משנה גוון. וגם ברגע שאני מורידה את הספוג, ואני מורידה אותו ככה, אז גם כן מתגלה מתחת בשר צהוב שהוא לא מכחיל. אז ככה אנחנו מזהים את האורניה, מזהים בוודאות, ושימו לב, לא רק מלמעלה, לא רק מלמטה, אלא השילוב ביניהם ובין המרקמים והריח, הריח הטוב הפטרייתי של האורניה, אז ככה אנחנו מזהים אותה בוודאות. ועכשיו, אחרי שזיהינו אותה, חשוב מאוד להבין. קודם כל, חלק מהאנשים רגישים לאורניות, יש אחוז גבוה באוכלוסייה של אנשים שרגישים לאורניות, שאורניות יכולות לעשות להם כאב בטן, ואפילו תגובות אלרגיות כמו התנפחות ובחילות ודברים כאלה. אותם אנשים יודעים שהם צריכים לנסות כמות קטנה תמיד בפטריות, גם אם אתם חושבים שזאת פטריה אכילה. ושוב, תמיד צריך מומחה שיזהה לכם. אז אנחנו רוצים לנסות כמות קטנה, לבדוק שאתם לא רגישים, ורק אז לאכול יותר. אז תבדקו, אם אתם לא רגישים, אז בהתייעצות עם מומחה, כמובן להמשיך.
ואז מה שאנחנו רוצים לעשות לפני האכילה זה גם להסיר את הספוג בצורה הזאת, תראו כמה זה קל, וגם אני רוצה להסיר את הקרום, כמו שהראיתי לכם, אני פשוט מסירה את הקרום, זה לא קשה. תראו כמה בקלות הורדתי את הקרום, את הקרום אני אשאיר פה בטבע, והוא ימשיך ככה לזבל את האדמה. ומה שאנחנו רוצים בעצם זה לקחת את הכובע אחרי שהורדנו את כל הספוג, ושוב אני מראה, אופס, טוב, לא כדאי לדבר ולנקות אורניות בו זמנית, שוב אני מראה, זה ממש פשוט וקל כשהאורניה היא טריה. כשהאורניה היא מבוגרת, אז כל הבשר כזה נרכב ומתפחצ'ץ', והנה כמה זה היה, דקה וחצי, אפילו פחות, ויש לי אורניה נקייה, ועכשיו אני אקח אותה ואולי אני אחתוך אותה לקוביות, ואני אתגן אותה ודברים כאלה, שוב, רק אחרי שוידיתם על ידי מומחה שזאת אורניה, כי אני כמובן מפייסבוק מאוד קשה, מפייסבוק אי אפשר ללמוד זיהוי פטריות. עכשיו אני רגע רוצה לדבר על טעות מאוד נפוצה שהרבה אנשים עושים. הרבה פעמים מלקטים פטריות שהספוג שלהם הוא חום, זה אפילו לא מספיק חום, את הבאמת נרכבות השארתי ביער, ואז מה שקורה זה שלפעמים יש תולעים כבר בתוך הספוג הזה, ואנחנו פחות בעניין של לאכול תולעים זחלים, ולפעמים הפטריה היא זקנה והיא כבר מפיצה נבגים ומאוד מאוד קשה לעכל אותה, ואז היא תעשה כאב בטן, וגם אם אתם לא רגישים לאורניה, בגלל שהיא פשוט מבוגרת מדי, היא פשוט תכאיב. אנחנו רוצים ללקט, תראו איזה יופי, הספוג פה. אתם רואים, הוא ממש צהוב לימוני ויפהפה, זה הגוון שאנחנו רוצים. זה בדיוק כמו בסופר או בחנות האורגנית, אנחנו מלקטים את הפירות היפים, הטריים, אלה שנראים טוב, ולא את אלה שכבר התחילו להירקב. הרבה פעמים אני רואה אנשים יוצאים מהיער עם אורניות ענקיות ספוגות במים, עם ספוג חום, ואני פשוט רואה שזה כאב בטן בהתהוות. אז אם אנחנו רוצים לבשל אורניה, מה שאנחנו צריכים לעשות זה רגע לחשוב, היא מגירה המון המון מים בתהליך הבישול שלה. הרבה פעמים כדאי לנו לתת לה קודם להגיר את המים, ואז להכניס אותה לתבשיל או לאיזשהו מרק, אבל קודם לתת לה להגיר את המים. אז חבר'ה, צאו ליער, תלקטו בביטחון, תלקטו רק פטריות טובות וצעירות, ולא מבוגרות שהן מזיקות. ואתם כמובן מוזמנים לבוא וללקט איתי, ובכל מקרה, בפעמים הראשונות, אפילו שכולנו בטוחים שאנחנו יודעים ללקט אורניות, התיבת דואר נכנס שלי מפוצצת באנשים שאומרים, הורעלתי, הורעלתי, הורעלתי. אז כמה שאנחנו בטוחים בעצמנו, תבואו, תלמדו פעם אחת ותראו, ותקבלו את הביטחון, כי שוב, בתי החולים מלאים באנשים שיודעים מה הם עושים. אני ממש ממש שמחתי ללמד אתכם על האורניות היפות האלה, ואני מקווה להתראות אתכם בטבע. ביי!